23-24. מכבי חיפה מארחת את הפועל חיפה לעיני אצטדיון מלא. 5-3-2, גירו ודוד, כל אחד מהם ינסה לסיים גם כמלך שערים. רפאלו וג'אבר ישחקו מאחוריהם, ואם הוא ישחק קשר, סרדל יזוז לאגף. מלאבד ואנטילבסקי עם שני השחקנים עם האופי היותר התקפי היום. יוספי, זהו, הכל מוכן. מכבי חיפה מול הפועל חיפה, סוגרים עונה לסמי עופר. כן, כמו שחשבנו ואמרנו, רוני לוי לפעם הראשונה עולה עם שלושה בלמים פה, יעקב בלם שלישי, מהירבוע ובלם האמצעי, ושני חלוצים. הנה הזדמנות לשער מהיר, אבל הכדור הזה יוצא החוצה. כן, ראשונה, כבר חצי דקה של כדורגל. קרן קצרה של הפועל חיפה, הנה ההקבעה, קיוף לא יוצא לכדור. שוב אנטילבסקי כמעט מייצר גול. וחזר הביתה. אין פה בבית. אנטילבסקי לא מצליח להשתלט, גם שימיץ' לא. כדור חוץ של הפועל חיפה. מלמד על סף הרחבה, יכול גם לאיים משם. מלמד פועט החוצה. זה גיא מלמד, מסוכן מכל טווח. בורנו משתלט יפה על הכדור. עכשיו גם ירצה לנצל את הגלילות היחסית בהגנה של הפועל חיפה. איזו הטעיה של רפאלו. הנה מסירה גדולה לדין דוד, זה יהיה ראשון, כן! עבר את הקו לדעתי, עבר את הקו! מלך השערים כובש גם בערב הזה! אבל תראה מה רפאלו עושה פה, זה טופ קלאס. מסירה בתזמון מושלם. תשמע, לא עבר את הקו. לא עבר. כנראה, אבל לא. לא עבר. לא עבר את הקו. לא עבר, זה לא יהיה גול. לא עבר את הקו. זה נראה כמו שער חוקי, אבל ממש לא. אין פה גול. שם, ודין דוד, הנה השופט מבטל את השער, לא עבר את הקו. קרבה של אירן זהבי מסתובבת שם על הקו אולי, אבל כמו שאתה אומר, השופט עומד עשרה מטר משם, הכי טובה. את מה יהיה פה זה לא מעניין. בינתיים דין דוד בתוך הרחבה, כמעט כמעט נותן פה הקיצה. כן, גם הוא בעונה ראשונה בקבוצת הבוגרים של מכבי חיפה, כשהושאל הפועל עפולה. ועכשיו מונע מהפועל חיפה לכבוש את השער הראשון בדרבי הזה. הולכים לראות האם תוספת הזמן תסתיים עם פנדל דרמטי להפועל חיפה. אני לא יודע אם זה פנדל, מוכרח להגיד. אני לא חושב שזה פנדל. אבל הכדור לא ניתס, הכדור מגיע ל... פנדל להפועל חיפה בדקה ה-12 של תוספת הזמן, ינסה לעצור את מלמד. הוא דייק בכל הפנדלים שלו העונה, כבר אמרנו, וגם עכשיו 1-0 להפועל חיפה. גיא מלמד בתוספת הזמן משמח כאן את האדומים המעטים שנמצאים בסמי עופר. פנדל שלא ראו נשרק, ואז הפועל חיפה כובשת פנדל שכיוף היה צריך לקחת, עושה לו פשוט מתחת לרגליים. פנדל לא טוב של מלמד, אבל כיוף מזנק מעל הכדור, ואיזה סיפור מתפתח. ורוני לוי בא על שכרו על זה שהעמיד קבוצה טקטית נכון בניגוד לדרבי הקודם. הפועל חיפה תסכלה את מכבי חיפה בהרבה דקות, יצא קדימה, גם סיכנה את השער, ועכשיו הולך להיות לו סיפור מאוד מאוד מעניין לקראת המחצית השנייה. זאת ללא ספק העונה הטובה ביותר בקריירה של גיא מלמד. הפועל חיפה מפתיעה את מכבי חיפה ויורדת להפסקה ביתרון של 1-0 מהפנדל של גיא מלמד. גם יהיה מעניין לראות את דין דוד, שהוא יודע שעכשיו 20-20 זה 45 דקות אחרונות של העונה.
זהו נועם בן ארוש הצעיר עם כדור גדול פנימה וכמעט 2-0. לא היה שם נבדל, כן יש נבדל, הדגל עלה שם. ומכבי חיפה כבר מאבד את הכדור, והפועל חיפה יכולה לכבוש עוד אחד. זה בדיוק מה שקורה, זה הערב של גיא מלמד. 2-0 להפועל חיפה, מי היה מאמין? אתה אומר בצדק להמשיך, היום בסדר. ומאבד, ובעיה של מכבי חיפה, אין מה לעשות, היתרון כולו שלה, ומפה הכדור הזה מגיע למלמד. רואה רק רשת. כן. קורנו עם הכדור. דולב חזיזה, משאיר את זה לפיינגולד. פיינגולד הולך על ביתה, לא רע בכלל, אבל קצת גבוה. אני חושב שרוני לוי צריך... אוי, איזו טעות של פיינגול, זר, עבירה של קיוב, וגם יהיה פה כרטיס אדום. אוי ואבוי, מה קורה למכבי חיפה? בלי לראות, מי אם לא גיא מלמד רואה את זה לפני כולם? אולי זה בפנים, אולי זה בפנים, אני חושב שהאנגלית שהוא בחוץ. האנגלית שהוא בחוץ. נגע בו, תגיד. האם הוא נגע בו? אני לא בטוח שהוא נגע בו. אני לא רואה את קיוב מתווכח. זה מה שגורם לי לחשוב שהוא כן נגע בו, כי אחרת קיוף היה עומד שם ומחכה לבר. ירד למטה. יש פה נגיעה קלה ברגל שמאל, ברגל של מלמד. אני... קשה לי להיות נחרץ על זה. תראה מה עושה ההגנה של מכבי חיפה, זה פשוט לא יאומן. פשוט לא יאומן! המשקוף מונע מאנטילבסקי את אחד השערים היפים העונה. החלטה מאוד מאוד ברורה ומובהקת שיש פה טעות ואין הגיעה, עבר לא יבטל. גם אם הוא חושב... וואו, איזה מהלך של הפועל חיפה. מכבי חיפה משחקת מקבוצה מפורקת בדקות האחרונות. תראה את העיבודי כדור. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. וממש מזמינים את הפועל חיפה להבקיע שער שלישי. לא ברור לי מה מכבי חיפה עושה. מכבי חיפה יחד כיוון, אני מסכים איתך. וכמעט, כמעט שלושה לגיא מלמד. עכשיו הכרטיס השתנה מצהוב לאדום. עלי מוחמד מקבל אדום. וכדאי מאוד ששחקני מכבי חיפה יתחילו להירגע. הנה עוד מבט. אנטיליאבסקי, נכון, מכעיס. בתשעה שחקנים, קיוב כבר. שיוכל עם בלם אחד עכשיו. זהו, כי אומר לעצמו, עכשיו אני יכול אפילו לחפש את השלישי. והנה השער המצמק! הנה השער המצמק, לדעתי זה גול עצמי. דין דוד תופס את הכדור, רגע פסול. דין דוד ונגדל. כן. שני שחקנים של הפועל חיפה. אני לא יודע. 85 נקודות, למכבי חיפה יש רק 74. יוספי. גדי קינדה. רק שער של דין דוד יעשה פה טוב לאנשים, דין דוד! אני יורד פה ולוקח, הוא לקח יותר מדי הצידה ואיבד שם כבר את הזווית. המשחק מתחדש. וואו, איזו בעיטה. קיוף מצליח להדוף, אל הריבאונד מגיע מלמד. פוקס כמובן, קיוף כבר מזמן הורחק. איזו מסירה של חזיזה. כל המסירות של שחקני מכבי חיפה הולכות לשחקני הפועל. שוב מלמד! יואו! לכבוש ואולי לסדר למספר 21 את השער ה-21, אבל זה לא יקרה, כי עודה מסיים את המשחק ומסתיימת לה העונה. הפועל חיפה מנצחת את מכבי חיפה 2-0, והנה עכשיו במרכז המגרש קוראים דברים שלא רצינו לראות. התפרעות של השחקנים תחת לעיניים של השופט. למה צריך לסיים את זה ככה? למה אי אפשר לחגוג בלי להקניט? למה? טוב שגם את זה סיימו מהר ו...
דברים שהם לא רק כדורגל. מכבי חיפה התמודדה מנטלית רע מאוד עם מה שקרה היום.